ولا معاك مسدسات؟ انت كبير لما بيت 50. لا معاك مسدسات؟ كي مسدس. تصحى بعد شان ويه مسدس؟ اوكي. كل كبر زي ده توفه رونا. וואו, איזה ילדה מסודרת יש לי. לורן לא אוספת. לורן תינוקת עדיין, שהיא תגדל, אנחנו נסביר לך שצריך לאסוף. אוכלת את זה. אוספת ואוכלת. היא שכחה שהיא יודעת ללכת. הנה, עכשיו היא תעמוד. כל כבוד לורן. לורני, לאן את הולכת? וואי, נראה לי שלורן רעבה, היא הולכת לכיסא אחרי שנה, טוב, נראה לי, לא אוכל.